האחרונים קיבלנו המון פניות לגבי האפשרות להגיע לשארם א-שייח מטאבה כדי לצאת מישראל, ואם אתם תקועים בחו"ל או שאתם רוצים לצאת לחו"ל, זו אופציה מצוינת. ובואו, אנחנו מרגישים מאוד בטוח כאן, חוזרים מחר לארץ ובקרוב נשוב לכאן שוב, ורק נאחל לכולם ימים שקטים יותר, ובואו, תחזרו לסיני, תצאו מהארץ, תחזרו לארץ, החיים מתנהלים גם במלחמה. שארם א-שייח לשדה תעופה, סלמן סלם, אלוף. אלוף סלם, אלוף. אלחמדולילlah. אלחמדולילlah. חשוב לי להבהיר, אנחנו לא נאשר יציאות של ישראלים לחול בשלב זה. מי שיוצא לחול הם אותם אנשים שהגיעו לבקר בארץ, אם זה תיירים, אם זה תגלית או דיפלומטים, שיחזרו לארציהם, אבל הם לא אמורים לחזור לארץ בקרוב.